טוב, אז מה קורה אנשים? כן, אני בעצם סרטון חדש בערוץ. והיום אני בעצם הולך לפתח את הפוקימון החדש שיצא, מי שלא ראה אותו. זה פוקימון חדש שיצא ממש ממש לא מזמן, וכבר השגתי את הפיתוח שלו. זה פוקימון שלא יוצא כל כך הרבה. אני מדבר פה חלש. כן, טוב, הנה. בוא נחפש אותו. אוקיי, הנה הוא. כלום, אני פה מעט ליד הבית ישן שלי, אז תבואי אחריי. יש פה עוד אחד? הנה, יש פה עוד אחד. אני שמתי לב שעוד לא יצא. אוקיי, בוא נראה, אולי 870 יותר טוב. אנחנו נוסעים ביחד, מה? אם אמרתי לך שלא משאיר אותה. אוקיי, בסדר. אוקיי, בסדר, בוא נפתח אותה. חיים של אבא, אני יצאתי לך עכשיו. ממש מטורף, יאללה. אנחנו מפתחים אותו, יאללה חברים, זה גם נורא נורא מרגש. אני מאמין שקרה באמת הגיע הזמן הזה. טוב, יאללה, אני לא מאמין שאנחנו מפתחים את הפוקימון החדש, איך הוא נראה? אומייגאד. אבל אם נסתכל איך הוא נראה, הוא נראה פשוט מטורף. הוא נראה מטורף. אבל הוא פשוט נראה מטורף, אני חושב, אומייגאד, חבלו גם למה הוא מתפתח. חברים, הוא נראה מטורף, ואני נורא ממליץ לכם לפתח אותו. מתי שאתם משיגים את הקן, תסתכלו איזה יפה הוא. תסתכלו עד כמה יפה הוא. אומייגאד, זה נראה פשוט. וכן חברים, זה הסרטון שלו להיום, סרטון מאוד מאוד מיוחד. מקווה שנהנתם, ועד הפעם הבאה, יאללה ביי.